מאז ומתמיד. בדרך זו ניתן גם להגן על ילדים. חיסון יעיל נגד כלבת יושג על ידי 2 מנות המוזרקות בחודש אחד. להארכת משך החיסון, זריקת דחף ניתנת כעבור שנה, ואחר כך זריקה אחת בכל 3 שנים. אם ננשך אדם שחוסן נגד המחלה, יש אמנם צורך בטיפול, אך הוא פשוט בהרבה. במקרה כזה דרושות רק 2 מנות של חיסון, ואין צורך בגמה גלובולינים נגד כלבת. הצעד הראשון במלחמה נגד המחלה כרוך בנקיטת אמצעים נגד חיות בר או חיות בית, המשמשות כמאגר לווירוס הכלבת. אמצעים אלה מיועדים לצמצם את האוכלוסיות של חיות אלה ולחסן אותן מפני המחלה. במקביל יש לנקוט באמצעים כדי להגן על חיות אחרות שאינן מעבירות את המחלה. חיסון שיטתי של חיות אלה עשוי למנוע הדבקה של בני אדם. נקיטת כל האמצעים הללו ושילובם יאפשרו שליטה על מחלת הכלבת. זוהי המטרה שהעמיד בפניו ארגון הבריאות הבינלאומי עד לשנת 2000. בעיר שטרסבורג שבצרפת הבטיח מסדר מלטה להעניק את תמיכתו לפרויקט בינלאומי זה. נכון לעכשיו, כוח משימה של חברת בייר מהעיר ליון השתתף במבצע שבמהלכו חוסנו 3/4 מכלל הכלבים שבלימה בירת פרו במשך מספר שבועות בלבד. 100 שנים לאחר תגליתו של לואי פסטר, בעוד אנו ממתינים לדור הבא של תרכיבים המבוססים על הנדסה גנטית, מאפשרים לנו התרכיבים המיוצרים בתרביות תאים להתקדם לקראת ההדברה של מחלת הכלבת.